חברים, כמו תמיד, אני מאוד שמח להיות עם האלוף יצחק בריק. שלום, שלום, אלכס. שמחה הדדית. ובזמן האחרון אני פוגש הרבה מאוד אנשים, גם באינטרנט וגם בחיים הריאליים, וקשה להם לשמוע, נגיד ככה, כשאתה מספר להם משהו שהוא לא כזה חיובי כפי שהם מצפים לראות. אתה נתקל בתופעה הזאת? ודאי. אני אסביר למה התופעה הזאת קיימת. א', אנשים לא רוצים להכיר את האמת ואת העובדות, זה קשה לדעת. אבל אם אתה לא מכיר את האמת ואת העובדות, אתה גם לא יכול לתקן אותם. ואז אתה ממשיך להידרדר עוד יותר, וכשאתה תרוער יהיה מאוחר מדי. אני מזהה שלושה טיפוסי אנשים, שרבים מהם מדברים בתקשורת ונותנים עמדות והצהרות. הסוג הראשון של אותם אנשים זה אנשים שבאופן מוחלט לא מבינים מה שקורה. וכל מה שהם מדברים זה בא מתוך רוחם וליבם. מה שהם היו רוצים שיהיה, לא מתייחסים לאמיתות שקורות בשטח. אתה שומע אותם ובא לך לבכות. הסוג השני של אנשים זה אנשים שרואים רק חלק קטן מהתמונה. ודרכה הם מנסים לנתח את כל מה שקורה סביבם. הם מתרכזים בזום, למשל, בחמאס, ואינם בכלל מבינים את הסיפור הגדול שקורה מסביב. ודרך הסיפור של הניצחון על החמאס, הם מנסים להשליך על כל האזור, וגם כן, אתה רואה בורות מוחלטת. והסוג השלישי, שהוא הסוג הכי מסוכן, זה אנשים שיודעים להכיר גם בעובדות, אבל הם לא מתייחסים אל העובדות. מבחינתם, אל תבלבל אותנו עם עובדות. האמת לא מעניינת. אנחנו ננצח, נקודה. אני קורא להם משיחיים, שאין שום קשר בין האמת והעובדות לבין מה שהם אומרים, וזה הסוג אולי המסוכן ביותר. עכשיו, כשאתה מסתכל היום ושומע את כל התקשורת, ואת הפרשנים הצבאיים, ואלופים בדימוס, ורבים אחרים מכל המקצוות, מגזר ימיני ושמאלי ודרומי וצפוני ולא משנה מה, הבליל הזה לא מלמד אותך שום דבר, להפך, יוצר ערפל קרב, ומביא אותנו במקום להתקדם ולהבין מה קורה לנו, להידרדר לנקודת של אל חזור. זאת הבעיה המרכזית שאני מזהה היום, ואני אומר, ככל שהזמן יעבור יותר, יותר אנשים, שאני קורא להם הדיוטות ב-A, שמספרים על ניצחונות ועל אפשרויות שהם לא מכירים, יבינו את זה, אבל אז זה כבר יהיה מאוחר מדי. כן, ורק עכשיו שמענו את טראמפ בקולו אומר שלישראל נשאר שנה או שנתיים. אני לא, עוד פעם, אני לא חושב שטראמפ הוא דברי אלוהים חיים, מה שהוא אומר. ברור שגם זה נאמר תוך די מערכת בחירות במטרה למשוך קולות יהודיים במדינות מפתח, לכן אני לא מתרגש מהצהרות כאלה, אבל עדיין עצם זה שהיום אנשים שהם כל כך בכירים בפוליטיקה האמריקאית, אומרים בצורה גלויה לישראל לא נשאר הרבה זמן. אני לך אמר את הדבר הפשוט. אם לא נתעשת ונמשיך בדיוק כמו שאנחנו ממשיכים, לצלול למטה, אזי זה לא שנתיים, זה הרבה פחות. הבינה שלנו היום מתרסקת בכל המובנים. היא מתרסקת במצב הכלכלי שלה. אני אומר לך, תוך שנה, אם נמשיך להידרדר בצורה כמו שאנחנו מדרדרים, כולל חרמות של העולם, כולל מה שקורה בתוכנו. אנשים, אם אתה זוכר, יצאו במאות אלפים על קוטג' לפני, בשנת 2014-2012, על קוטג'. התייקר הקוטג'. אבל בעוד חודשים מעט, לאנשים לא יהיה מה לאכול. המצב, הכלכלה מתרסקת, זה יגיע עד כדי פשיטת רגל, וזה, רק זה מקריס לנו את המדינה. הצבא היבשה, שזה אנשי מילואים, שאין להם מחליפים, בגלל שקיצצנו אלפי טנקים נגמשים, 50% מגדי ארטילריה, ועשינו את עצמנו צבא קטנטן, גם לא טכנולוגי, כלא בעצם התמנו את הטכנולוגיה שקנינו, ואין מי שיחזיק אותה בימחים, קיצצנו אלפי אנשים. אין להם מחליפים.
עוד חצי שנה הם נלחמים, ועד מגויסים עוד פעם ועוד פעם, הם מתחילים כבר להצביע ברגליים, לא יכולים יותר. לא בגלל שהם לא רוצים, מבחינה נפשית, מבחינת קריסת המשפחה והכלכלה. והיום כשאתה מגייס יחידות מילואים, רבים מאוד כבר, אחוזים מאוד גבוהים לא מגיעים. עוד כמה חודשים ככה, כולם יצביעו ברגליים, לא נהיה לנו צבא מילואים. אנחנו מאבדים את החברה, רק מה שקורה בתוכנו, המאומות, מצד זה ומצד זה, הסינה יוקדת. עד כדי כך שזה יכול להגיע אפילו מלחמת אזרחים, במקום ללכת ביחד. הנקודות שאפשר איתם לבנות מדינה, שכולנו מסכימים אליהם, אפשר להתווכח ולא לסנוא, על כלכלה אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים על ביטחון, אנחנו מסכימים על יחסים בינלאומיים טובים, אנחנו מסכימים על חברה איתנה, אנחנו מסכימים על רפואה וחינוך ברמה. כל זה אנחנו מסכימים, ללכת על ההסכמות ולא לקטוע את כל מה שעשינו במשך שנים. ואנחנו מאבדים את העולם. ובלי העולם לא נוכל להתמודד כאן. היום חרמות כלכליות. אמברגו של נשק עלינו כבר מידידות. אנחנו מוקצים מבחינת מאוס, אג, שקובע דברים מאוד קשים. שאנחנו רוצחי עם, אז כולם מזלזלים. אז הוא אמר, זה לא הוא אמר, כי העולם המערבי הנאור איתו. ואנחנו מאבדים את העולם הזה. אז כשאתה מסתכל על התהליכים האלה, שקורים היום, שרבים לא מסתכלים על התמונה הכוללת, אתה מבין שאם זה ימשך, הדרדור הזה תוך פחות משנה, נתרסק לחלוטין. נקודה. ואפשר לעשות אחרת, ואפשר לבנות אחרת, ואפשר גם לנצח אם היינו בונים את עצמנו נכון, ואם נבנה את עצמנו לעתיד נכון. אז אני פה בדיוק רוצה שאנחנו ניתן בכל זאת איזשהו מסור של תקווה, של משהו חיובי, האם יש, זאת אומרת, אני אומר בשפה הכי פשוטה, האם יש לנו סיכוי, ומה צריך לעשות בשביל שאנחנו ננצח. אחרת צריך להרוס דברים ולעזוב, כאילו, אם אני מסתכל לנצח. בנקודת הזמן הזאת, כפי שאנחנו נמצאים היום, לא נוכל לנצח, וכדאי שהאמת הזאת תכנס לאנשים לראש. אי אפשר לקפוץ מעל הפופיק שאתה במשך 20 שנה, עם מספר המתכלים, בעצם שחקת עדק את היכולות היבשתיות שלך. לא בנית אמצעי לחימה למלחמה הזאת שאנחנו נמצאים בה. עסקת בתפיסת העולם הקודמת של מלחמת חזיתות, ולא לקחת בחשבון את בעיות העורף, ולא לקחת בחשבון שהמלחמה הנוכחית והעתידית היא מלחמה של טילים, רקטות וכטב"מים, שנופלים אלפים על, תפלו, אלפים על מדינת ישראל מדי יום. תסתכלו רק מה שקורה בצפון, איך עשרות טילים רקטות ממוצע ביום הורסים לנו את הצפון לגמרי, במלחמה האזורית זה אלפים. לכל זה לא התכוננו ואפשר היה להתכונן. לקחנו צבא שהיה עם עוד 6 אוגדות והורדנו אותם, והיום אנחנו לא מסוגלים לנצח את החמאס. משום שהיום כשאתה נכנס לשטח אתה צריך להישאר בו אחרי שכבשת אותו ואז לחרב אותם מבפנים, כולל את המנהרות, ואנחנו לא נשארים, כן מי שיחליף את הלוחמים. יוצאים ופושטים, נכנסים ויוצאים, וכך אי אפשר לנצח. אתה במשך השנים האלה היית צריך לבנות יכולות הרבה יותר טובות של הגנה מפני טילים ורקטות, זאת המלחמה הבאה, וגם התקפיות. היינו צריכים כבר להיות עם חן טילים קרקע-קרקע, שהיעילות שלו במאות אחוזים יותר משל מטוסים מול משגרי אויב, שיורים טילים, רקטות, כטב"מים, שהם מפוזרים באלפים סביב המזרח התיכון, סביבנו. לא עשינו את זה. בגלל תפיסה ארכאית שהמטוסים מנצחים מלחמה, רק לאחרונה השקענו 32 מיליארד דולר במטוסים, וזה אחרי שהמלחמה כבר פרצה, כאשר כבר לכולם יש את הלקחים שצריך להגדיל את הצבא מחדש אחרי שהקטענו אותו, שצריך לבנות חיל טילים, כל זה גם החליטו במשרד הביטחון והצבא, כי אני הגשתי להם יחד עם 5 צוותי מומחים, מה צריך לעשות, הם הסכימו והחליטו, ובכל זאת קנו מטוסים. קונים רק מטוסים, כשהמטוסים מאבדים את מקומם במלחמות העולם, באוקראינה כבר לא רואים מטוסים, הכל עובר לכטב"מים ומלטים, אבל אנחנו במקום לבנות חיל טילים ולקנות עוד עשרות אלפי כטב"מים ולייצר אותם, מחיר של מטוס אחד F-35, 80 מיליון דולר, זה כמו 5,000 כטב"מים. טייסת אחד זה עשרות אלפים כטב"מים. אז אנחנו במקום להבין שעכשיו צריך להגדיל את הצבא, שצריך להביא עוד אלפי כטב"מים, עשרות אלפים, כמו שהם בנו מולנו, שצריך חיל טילים שהיכולת שלו לפגוע במשגרים במזרח התיכון פי 100 יותר טובה מאשר למטוסים, שצריך את התחזוקה הלוגיסטיקה שלנו להחזיר לצבא אחרי שזה הופרט,
לאזרחים, והם לא יוכלו לתת לנו את השירות מעבר לגבולות, כי הם לא עוברים גבול, ולא יוכלו להחזיק את הטנקים, ולא יוכלו לתת דלק, תחמושת, חלקי חיבול ומזון. וכוח האדם הטוב בורח לנו, וכל זה המצאנו בעצמנו, כלומר יצרנו בעצמנו. ואם היום היינו מבינים את הברוך הזה, ולא מתווכחים על צבא, רק צריך להחליט, כל יום צריך עכשיו לתת מכה לחיזבאללה, צריך לתת לאיראן, אנשים שלא מבינים מהו הצבא שלנו, אנשים שלא הבינו שאין לנו עם מה לתת. אם היינו כבר תוך כדי לחימה, לוקחים את הדברים ברצינות, אחרי ש-20 שנה חירבו לנו את הצבא, אותם אלה שפיקדו עליו, ובונים אותו מחדש, כמו אוקראינה שבנתה את הצבא שלה תוך כדי המלחמה, הם מייצרים כל חודש 180 אלף כטב"מים. בשנה 2 מיליון כטב"מים שמתאבדים, שעושים את העבודה המצוינת מול הרוסים. אז מדוע בישראל עד היום לא זז שום דבר? מה, למה אנחנו תוך כדי המלחמה לא בנינו עוד 4 אוגדות, ואפשר היה לעשות את זה? למה לא קנינו כבר? אנחנו מייצרים בעצמנו, רק מוכרים את זה החוצה, אף אחד לא קונה את זה פה. עוד 10,000 כטב"מים. למה לא הקמנו כבר את חיל הטילים? למה לא? אין לנו נומם רב-קני שיכול לטפל בלהקות של הכטב"מים, שיורש 6,000 כדורים בדקה. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי, היינו יכולים כבר להיות במצב הזה ולנצח. כן, אין לנו ברירה, חייבים לנצח. אין כאן מישהו שרוצה לא לנצח. כי אם לא ננצח ולא נדע לשמור על עצמנו, לא נהיה פה. אז במקום לבנות את העניין, על כל הדברים שאמרתי וגם לא אמרתי, אני לא יכול עכשיו לפרט את הכל, וליצור צבא שמסוגל להגן על המדינה, וצבא שמסוגל להכריע את החמאס, כולו נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, אלא נשאר שם עד שהוא מחרב את כל המנהרות, ועד שהוא מחליף את השלטון, ואז צבא כזה הוא מספיק גדול, שהוא גם יכול לעמוד מול החיזבאללה, ומול יהודה ושומרון, שהיום אין לנו יכולת לעמוד מולם. היא תיפתח היום מלחמה אזורית, זה 5 זירות במקביל, ונרכז את הצבא מול החיזבאללה, אין לנו צבא להגן על יהודה ושומרון. לא יהיה לנו צבא להגן על גבול הירדן, שזה 500 קילומטר, שמשם מגיעים מטענים לתוך יהודה ושומרון. נושא הירדני, אני רציתי לדבר איתך בהמשך. אז אני בא ואומר לתקל, ואני אסכם, יש ביכולת מדינת ישראל, והייתה יכולת כזאת 20 שנה, להקים צבא שהיה מסוגל היום לנצח. ולהגן למדינה, כולל להכין את העורף. את כל זה לא עשינו, שחקנו את הצבא בגלל תפיסת קונספציה שהמלחמות נגמרו, הגדולות, ואפשר להקטין את הצבא. אבל אחרי שהברוך הזה קרה, וכולנו מבינים אותו, לא כולנו, צערי, רבים מנסים להתכחש לו, אבל שאתה מבין את גודל השואה, והמלחמה פורצת בעוטף עזה, במקום להתעשת, ועכשיו לבנות את מה שלא בנית 20 שנה, ותוך שנה שעכשיו המלחמים כבר אפשר להיות במקום אחר, אותה קבוצה שבנתה את הכאוס, הדרג המדיני והצבאי, ממשיכים לנטייל למלחמה, אין להם שום ראייה עתידית, הם לא בונים שום דבר. הם מתעסקים בהישרדות שלהם. הם לא התחילו לבנות את הצבא היבשה. הם לא בונים את החיל טילים. הם לא בונים את הלייזר העוצמתי שהוא יכול לתת תשובה הרבה יותר טובה מהטילים שלנו קומות זול ולא מאוד יקר כמו החץ, כן, הדוד, שרק המלאים שלהם זה און תופות ואי אפשר להחזיק הרבה מהם. ואז תוך יומיים זה ייגמר. כל זה אפשר לעשות, אפשר להתחיל עכשיו, אבל לא עם האנשים האלה. הם לא רואים מטר קדימה, הם מסתכלים על ההישרדות האישית שלהם. ואם נעשה את זה ונתחיל עכשיו, נוכל לנצח. אני אגיד לך שהאמת שמה שאתה אומר זה מאוד מתסכל, כי אני זוכר שדיברנו איתך הרבה לפני 7 באוקטובר, וכבר דיברנו לדברים האלה. על אותם דברים. דיברנו שהצבא לא מספיק, ולא נעשה כלום, ואז הגיע 7 באוקטובר, אבל היום אני עוד יותר מתוסכל, כי אני אומר, גם אחרי שכבר קרה 7 באוקטובר, לדוגמה גבול עם מצרים, אין לצהל שום הערכות מול מצרים, כלום. זאת אומרת, למצרים כל הזמן יש תמרונים, ראינו את נשיא מצרים מבקר במכללה, מראים לו איך מנצחים את המרכבה ואיך הם פולשים לדימונה. זאת אומרת, למצרים יש תוכניות ברור, הם מראים את זה אפילו חלקם בתקשורת הפתוחה. ואצלנו אין שום תוכנית איך לבלום מצרים, ואני חייב להגיד לך שעוד פעם, בלי להיות מומחה גדול צבאי, אתה תוכל אולי לפרט, אבל לדעתי הטופוגרפיה של הגבול שלנו עם המצרים, ומספר דרכים לא גדול שם בדרום, הוא דווקא מאפשר לבנות מגננה אפקטיבית. אבל לנו אין כלום.
איך אתה מסביר את זה? אז אני אסביר לך. הנה, זה לא רק פשע, זה רשלנות פושעת. אין לי מה להגיד. שלום עם המצרים, אלופי הצבא ורמטכ"לים ב-20 שנה האחרונות, למעט גבי אשכנזי, אני אומר את זה כי הוא היחידי שראה את זה אחרת, בעצם מחליטים שמלחמות נגמרו כי יש שלום עם המצרים. זאת אומרת, אם עשית שלום עם המצרים, אז זה שלום לעד. לא צריך יותר צבא מולם, לא צריך להתכונן אליהם. עד כדי כך גם לא עוקבים אחרי התהליכים אצלם. אין מודיעין על מה שקורה שם. ואומרים, אין יותר מלחמת. כי זה לא יעד עכשיו. כי זה לא יעד. זה לא יעד. זה פשוט מדהים, זה לא יעד. אותו דבר עם ה-400 קילומטר מול הירדנים. אותו דבר. שלום הירדנים, פשוט לא צריך יותר צבא. לא פה ולא פה, אין מלחמות. כתוצאה מזה, מקצצים את הצבא, אמרתי לך, לגודל שהוא איננו מסוגל היום להיות יותר מזירה וחצי. בזירה אחת אולי לנסות לתקוף, בזירה שנייה אולי להגן בקצת, אבל זה יהיו 5 זירות. עכשיו לך לגבי המצרים. אומר שהמצרים היום זה הצבא החזק ביותר במזרח התיכון. 4,000 טנקים, 2,000 חדשים, מאות מטוסים חדשים ביותר, חיל הים הכי חזק שיש, יש להם ציוד של נמטט וארטילריה בהמוניו, יש להם טילים, אבל הם גם כל האימונים שלהם במשך השנים הם מול ישראל. יש להם על תעלת סואץ, מעברים מתחת, מעל 100 ומעברים מעל. יש להם בתוך סיני, הם בנו אוטוסטרדות לכיוון גבול ישראל, לא עצרים במלחמת יום הכיפורים העצרים אלה, אוטוסטרדות, הם בנו בונקרים של תחמושת ושל דלק, מלחתים למסוקים. למה המצרים שהם איתנו בשלום צריכים לעשות את כל התהליך הזה? רק הדיוטות שלנו מדברים על שלום, וזה לא מעניין אותם, הם לא רואים את זה בעיניים, כמו שהם לא ראו את כל מה שעשו לנו איראן וגרורותיה במשך 20 שנה. בנו 250 אלף טילים ורקטות סביב מדינת ישראל. הם רואים את זה, המנהיגות שלנו, ולא עושים שום דבר, להפך, מקצצים את הצבא, כי הם אומרים הם מורתעים, הם לא יעשו. אז עוד מילה, תשאל אותי היום, מה שנקרא ההסכם שלום שלנו עם המצרים, מאבד את תוקפו והפך לקלף שאין לו שום משמעות. אמנם המצרים עוד לא הכריזו על ניתוק השלום מישראל, אבל הם מתחילים לפעול כאילו הם כבר לא בשלום. כל ההתנהלות שלהם בסיני, אל מולנו, כל ההתנהלות שלהם מול עזה, הם בעצם לא איתנו. ולכן אני אומר, שבמידה ותתחיל מלחמה אזורית כוללת, והמצרים יבינו שישראל הולכת ושוקעת לתוך עצמה, והם מבינים את זה כבר עכשיו, הם עשויים לקחת בחלק, איך להגיד, לא לפקשש את החלק שלנו בעוגה. זאת אומרת, אנחנו מאבדים אותם, אבל עדיין לא מסיקים שום מסקנות. אין שום כוח מולם, אין שום כוח מול ירדן, משם מגיעים כל ההברחות העצומות לתוך מדינת ישראל, גם יהודה ושומרון, גם לתוך הקיצונים הערבים, מאות אלפי כלי נשק, מטענים בתוך... אני לא שומע את ביבי שהוא מדבר, הוא מדבר על ציר פילדלפי, הוא לא מדבר על מה קורה בגבול הירדן. זה איום לא, הרבה יותר חמור מציר פילדלפי. של ציר פילדלפי אנחנו לא פותרים, אבל שם בכלל אנחנו רוקים כמו, אני לא יודע מה, מזרח ממערב. ועם שקוע בכל מיני אשליות וכל מיני תובנות שמספרים לו ומבלפים אותו. תקשיבו לי היטב, חבר'ה. אם לא תתעוררו ולא נתעורר, לא נהיה פה אפילו עוד שנה. אבל אני רוצה להבין משהו. אני אומר, בסדר, אנחנו טעינו עד לשביל אוקטובר, גם בנוגע למצרים. טעינו, חשבנו, יש גבול של שלום, הכל בסדר. נגיד, בסדר, למרות שאתה יודע, אצלי בערוץ גם אלי דקל וגם האחרים, דיברנו על הנושא המצרי הרבה לפני 7 באוקטובר. אבל אני רואה מצב היום באירופה. האירופאים גם צמצמו, אין כמעט כוח קרקעי רציני לנאטו, אבל אתה רואה את נאטו עכשיו, בצורה, הוא הבין את הטעות. יש עכשיו צמרונים כל הזמן, הכנה למלחמה. מגדילים את הצבא. ממש, הם עושים ממש, הם מכינים שדות הקרב, כאילו ממש, הם מכינים מבחינה לוגיסטית, מכינים מפקדה, הנדסית, הכל נעשה. זאת אומרת, אתה רואה בצורה קדחתנית, הבינו, טעינו, אנחנו עכשיו משנים את זה. אצלנו, כרגע, מה שאני רואה מול מצרים. זה לא רק מול מצרים, זה מול כל הגבולות שלנו.
המלחמה הזאת נפתחה בכאוס נורא. כל מה שאני איתך דיברתי, ודיברתי בערוצים אחרים, קרה. מה יותר נכון היום להגיד רגע אחד? אנחנו נפלנו בגדול, להודות בהשגיאה, ולקחת גם אחריות עליה, אבל הם לא לוקחים אחריות, ולהתחיל לבנות את הצבא תוך כדי המלחמה. אבל אלוף בריק, אני שנייה, אני אפילו מדבר איתך, לפני שאתה צריך עוד לקנות ולרכוש ולעשות, נגיד, אבל דבר הכי פשוט, מצרים מחר תוקפים, למה שלא נכין תוכנית, אפילו אם אתה, עם מה שיש לך, אפשר אלי להכין תוכנית איך אתה חוסם צירים, נסוג מיד מהגבול וחוסם אותם. אז אתה תסתכל על גבול הצפון, ואתה תראה איך ממשיכים לשבת שם, לא עושים כלום מכלום מכלום, אין מחשבה על כלום, לא עוסקים בזה, עדיין השלום בראש של החבורה הזאת, והם מתכסים בשמחה של הבלוף הזה. והיום אם המצרים רוצים לפשוט, כמו שעשו החמאס, על כל הגבול של בין אילת לכרם שלום, אין מי שעומד מולו. הם יכולים להיכנס לתוך מפקדת האוגדה שם, ולעשות מה שעשו לנו... יושבת כרגיל על הגבול. יושבת על הגבול. לפי מיטב המסורת הצבאית. כן. ייכנסו וישחטו שם את כולם. כלום לא קורה. אין שום לקחים, אין שום מסקנות. אותם אנשים שהובילו אותנו לכאוס הנורא והיום ביותר, מאז קום המדינה, המחדל בעוטף עזה, לא עושים דבר וחצי דבר בשביל להתחיל להכין את עצמם לאסון הרבה יותר שיכול לקרות לנו מהגבול הצפון, אנחנו רואים מה קורה, מגבול סוריה, מהגבול הירדני ומול הסין. כלום, לא בונים צבא, לא קונים מלטים וכתבמים, לא מקימים את חיל הטילים, הכל החליטו. לא מגדילים את היבשה, אין דיונים על לקחים, אין בכלל דיון אסטרטגי מדיני על איך צריך להיות הצבא מול האיום הזה שהולך וגדל בצורה מפלצית. לא עשו את זה 20 שנה לפני זה, לא עושים את זה גם עכשיו. הכל כפו, הכל בארבע עיניים, מחר יש מבצע, מחר נעשה את זה. שום ראייה כוללת, אף אחד לא חושב מטר קדימה. נורא. וכאילו לא אכפת לאף אחד. אותם אלה שמנהלים את העניין עכשיו, שהם גם גמרו לכאוס, הרצי הלוי, גלנט וביבי, לא מסתכלים לעוד 5 שנים. כי הם לא יהיו שם. זה מעניין אותם. אין בכלל חשיבה קדימה. זה לא איזה דור חדש שקיבל ואמר, בואו נעשה סדר במה שקרה פה. בואו נציל את המדינה, בואו נבנה עכשיו את הצבא, אפילו אם יש לנו מעט לעשות הכי טוב שאפשר. לא, אני אומר להכין תוכנית, אתה אין יודע. אין תוכניות. איך יכול להיות שאין לך היום מול מצרים שום... אין שום תוכנית ואין גם שום תוכנית הגנה. בדיוק כמו שקרה עם עזה, החליטו שאין מעזה מלחמה. אז לא היו בעוטף עזה שום תוכניות הגנה, כלום. לא היה שום תוכנית התקפה. אפילו אמן הפסיק להזין להם. עד כדי כך, כזה... בכלל החמאס זה שלום. נותנים להם כסף והם יבנו את השלום איתנו. איבדנו את הקשר עם הדבר הזה וחטפנו את המכה הנוראי. אז זה דוגמה קלאסית שעכשיו היה צריכה לחלחל לתוך הראשים שלהם ולהגיד הרי עם מצרים זה אותו דבר. עם ירדן יש לנו אותו דבר. גם שם אמרנו שזה שלום ולא תהיה מלחמה לעולם כמו שאמרנו בעזה. אבל הם מתכוננים למלחמה הזאת. בירדן עכשיו איראן בונה מיליציות פרו-איראניות שיושבות על 300 קילומטר עם אמצעי לחימה, עם יכולת לחדור את הירדן, להיכנס לתוך היישובים שלנו. כבר היום הם עושים את זה עם מטענים ועם רובים ומה לא, ואף אחד לא שינה כלום. אין דיון, אין חשיבה, אין לא בממשלה, לא בקבינט ולא בצהל. אני גם רוצה להזכיר. מה שעוד מילה, אתה כל יום שלי שלושים את הרצי הלוי. הוא מגיע לגבול הצפון, ואומר, פגענו להם, ופגענו להם, ועכשיו יש לנו כבר חטיבה שמוכנה להתקפה. בלבל את המוח, אין לו צבא יבשה היום. הצבא, אם הוא ירכז כוח בלבנון, הוא יהיה חייב להוציא את כל הכוחות מעזה, כי אין כוחות, צבא קטנטן. אתה מרכז במקום אחד, איבדת את השליטה על כל המקומות האחרים. ואז יתפוצץ יהודה ושומרון, מי יגן על 500,000 אנשים? ואז זה יתפוצץ בתוך ישראל, קיצונים שרוצו בין הבתים ירגו, מי יגן עלינו? ואז החמאס והג'יהאד ימשיכו, ואז מצרים, וואלה, יעשו קולות.
אנחנו בברוך, ואף אחד מהם לא חושב מה לעשות. כאילו, פשוט מאמרים בחייה של המדינה. לאיזה גודל לדעתך צריך להגדיל את הצבא, ולמה אנחנו היום בתהליך כל כך איטי של ההתארגנות? כאילו יש הרבה זמן. אם תשים לב, מלפני שנה, כל פעם יש איזו הצהרה חדשה, מקרימים אוגדה בהתנדבות. שולחים הודעות לכל מי שרוצה להתנדב, יירשם ונקים אוגדה בהתנדבות. מישהו שמע על האוגדה הזאת, מישהו יודע לאן הגיע בכלל? כלום. עכשיו, לפני חודש, מכריזים, צה"ל החליט לבנות אוגדה חדשה. אני רוצה להסביר לקהל, יש לנו היום קרוב ל-200 אלף אנשים בגילאים שיכולים לשרת את הצבא מגיל 23 ועד גיל 50, שפוטרו מצה"ל כתוצאה מקיצוץ דרסטי של היחידות שלהם, עד כדי כך פוטרו שניתקו איתם קשר, לא טלפונים ולא איפה הם גרים, אמרו זה לא צריך יותר לעולם. הם יושבים בבית, מתוכם, שים לב, 40 אלף הם לוחמים. רק מתוך 40 אלף אלה שיושבים בבית ורובם לא התנדבו למלחמה הזאת, אפשר להקים ארבע אוגדות. ועוד 150 אלף שהם הכל, לוגיסטיקה, אנשי הלוגיסטיקה, החזקה, נהגים וכל מה שאתה רוצה. ועכשיו, שנה עברה, והם מכריזים, מקימים אוגדה, שולחים צווים ל-15 אלף מתוך 40 אלף. גם זה בעיה, משום שהחוק אמר שאחרי שפיתרת, אתה לא יכול לגייס, אלא אם כן החוק ישתנה. ואני יודע שיולי אדלשטיין, בתוך הישיבות שלו בוועדת הביטחון, מנסה לקדם את זה, ואני לא יודע איפה זה עומד. אבל אם תעקוב אחריי על הקמת האוגדה הזאת, בוא נדבר עוד חצי שנה. ונראה איזה אוגדה. הכרזות שנוסעות להרגיע את הציבור. אין שום פעולה אמיתית, רצינית. אתה לא רואה שום תהליך אמיתי שקורה פה. שנה עברה. האוקראינים בשנה, חברת יש מלחמים 2 מיליון או אפילו 3 מיליון כטב"מים. אנחנו יכולים היום, היינו כבר להיות עם 10,000, במקום להשקיע את הכל בעוד מטוסים, ולחלק את זה בין חיל טילים וכטב"מים והגדלת הצבא. אז לא עושים כלום! קונים עוד כמה טייסות F-35. מדהים! חבר'ה, עם החבורה הזאת לא נגיע אפילו עוד שנה, אני אומר לך. זה חבורה שמחרבנת לנו את המדינה. גלנט, הרצי הלוי, ביבי והגרורות שלהם, בדרג המדיני, מלחכי הפנחה, כל החבורה הזאת שפשוט פחדנים, לא אומרים לה את דעותיהם, רוצים לשרוד פוליטית, או בצבא רוצים לשרוד צבאית. אני רוצה לשאול אותך משהו לגבי לכידות חברתית. אנחנו רואים הרבה הפגנות, גם בגלל החטופים וגם בכלל. בזמן המלחמה, גם בזמן כל מה שקורה, אתה היית מכריז על איזשהו מצב חירום במדינה? מבחינת מה? מבחינת ה... לא יודע, לעצור את השיח הפנימי הזה המפלג. זה לא יעזור, זה לא יעבוד, זה אפילו יגביר את הלחץ ואת ה... אפילו עד כדי מלחמת אזרחים, אני אומר לך, היום מי יכול להכריז על זה? ממשלה. אבל ההפגנות יוצאת נגד הממשלה הזאת. אז יגידו דיקטטורה שתפסה שלטון בכוח, ואם ככה, אנחנו גם נשתמש בכוח. לא זה יעזור. אבל אין ספק שההקצנה הזאת של בתוך העם, השנאה יוקדת, היא מביאה להתרסקות פנימית. רק זה מרסק אותנו. ואני תמיד אומר, אם לא נמצא את הדרך לשפה משותפת, אי אפשר כאן לנצח אחד את השני. אם מישהו חושב מאלה שמפגינים שאפשר לנצח את הצד השני, או הצד השני יכול לנצח, לא, זה רק מרסק אותנו. אני בזמנו הקמתי את פורום ראשי ערים וראשיות בלפני 20 שנה, שרבו, כמו אני לא יודע מה, כל אחד על הרשות שלו, ואמר להם, בואו נלך ביחד על הדברים המשותפים שבונים עוצמה וכל אחד רוצה בהם. נלך על פיתוח כלכלי, נלך על פיתוח בריאותי, אזורי, פיתוח אזורי, נלך על פיתוח תשתיתי של רכבות וכבישים, נלך על הרחבת יישובים, נלך על כל מה שבונה אזור וזה טוב לכולם ועל זה כולכם מסכימים והם נתנו לי יד והלכנו על זה ועשינו עבודה מדהימה מול אריק שרון, גם בצפון וגם בדרום. הדבר היחידי שאפשר להציל את המדינה מבפנים זה לקחת מכל הזרמים. אנשים רציניים שהמדינה חשובה להם
וללכת על הדברים המשותפים, להתווכח על כל מה שרוצים, לא לסנוע, ובצורה כזאת לבנות יכולת לצאת מתוך הכאוס הפנימי הזה. ומי שלא רואה מה שקורה פה בפנים, צריך להבין שאם זה ימשיך, אנחנו נקרוס לתוך עצמנו עוד לפני שנקרוס בגלל אויבינו. לגבי גודל הכוח, לאן אנחנו צריכים לשאוף? כמה כוח היום באיומים האלה, שדרך אגב כל יום יש לנו עוד איום ועוד איום, כמו טורקיה, לדוגמה, לאחרונה, שגם עושה קולות לא טובים. כמה בסוף אנחנו צריכים גודל הצהל? מה גודל הצהל? אני אגיד לך איזה מספר שתבין על מה אנחנו מדברים בכלל, שהציבור יבין. אם אני לוקח את שנות ה-2000, או יותר נכון, כן. משנות ה-2000, עברו 20, מ-2002 כזה, עד היום בערך 20-21 שנה, 22 שנה. בשנת 2002, צבא ההגנה לישראל היה פי 3 יותר גדול. שימו לב, פי 3. כלומר, ירדנו ב-66% מגודלו של הצבא ויכולותיו ב-22 שנה. שמעתם מה שאמרתי? בשנים האלה קיצצנו אלפי טנקים, קיצצו אלפי אנשי קבע שאין היום מי שיטפל באמצעי לחימה וכו. קיצצו יחידות הנדסה, חיר והגמר. קיצצו 50% מגדי ארטילריה. הקטנו את הצבא ב-66%. עכשיו שימו לב, מתי זה קורה לפני 20 שנה שמצב הכלכלי שלנו היה הרבה הרבה יותר נמוך מבחינת התל"ג מאשר עכשיו לפני המלחמה. המלחמה החזירה אותנו לאחור, אבל לפני המלחמה היינו במצב מצוין, הרבה יותר טוב, עם הרבה יותר אוכלוסייה, ודווקא בשנים שאנחנו גודלים מבחינה כלכלית, אנחנו מקצצים את עצמנו לדעת, ומציבים צבא שהוא בשליש, הוא שליש מהצבא שהיה במצב כלכלי הרבה יותר קשה. קחו את המספר הזה ותבינו לאיזה ברוך נכנסנו. ואם אתה שואל אותי מה היה עכשיו צריך לעשות, להחזיר חלק מזה ובאופן מיד. לא 6 אוגדות, עכשיו 4 אוגדות. להקים את חיל הטילים שהיינו כבר צריכים להיות שם, וגם לא על חשבון המשלם המיסים, במקום 32 מיליארד דולר למטוסים, שעובדים את מקומם בשנים הבאות, כי הכל עובר למנלטים וכתבאמים, לקחת פחות אחד טייסת ולבנות חיל טילים בסכומים שקיימים. ארצות הברית משתפת אותנו פעולה בדברים האלה. להקים לייזר עוצמתי שיכול לתת תשובות פי 100 יותר מהחץ והקל הדוד שהם מצוינים, רק הם מאוד יקרים ואי אפשר להחזיק מלאים. גם את זה לא עושים. ללכת על מומן רבקני, זאת אומרת יבשה חזקה, יכולת הגנה מול טילים חזקה, כוח התקפי, הכנת העורף, והכסף רובו לא בא בכלל מתוכנו, אלא מתוך אותם 32 מיליארד דולר שהאמריקאים נותנים רק למטוסים שאיבדו את היכולת שלהם כבר מזמן להכריע מלחמות, בטח לנצח מלחמות. והיום במקום שהחבורה הזאת שהביאה לכאוס והבינה שאין לנו היום יכולת משולבת של חיל הים, אוויר ויבשה, כי היבשה כמעט לא קיימת, ממשיכים באותה תפיסה, והולכים רק על מטוסים, ואנחנו בעצם מחליטים על אובדן המדינה. זה החבורה. ועם כסף שיכולים להביא מבחוץ, לעשות המון דברים, והיינו יכולים כבר להיות שם, ולקנות עוד אלפי כתבאמים, כל זה לא קורה. אלוף בריק, אבל יש לנו פה בעיה מערכתית, ואני חושב שאין לנו את הניסיון הצבאי הזה, כמה שזה לא נשמע מופרך. כן, ישראל אין ניסיון צבאי, אבל אני אומר, מבחינת אין את הידע הצבאי. את הידע הצבאי, נכון. ניסיון יש, ידע לא קיים. יש לנו ניסיון במבצעים, ואנחנו רואים צבא כל הזמן שואף למבצעים. למה? כי זה גם מביא תהילה ברמה מיידית, בצורה מיידית, עשית מבצע יפה, יש את כל הצלשים, תהילה, וכשאתה עושה תוכניות גדולות ותרגילים גדולים, זה לא מביא כלום. כי זה לא, זה משהו תיאורטי, מתי תהיה מלחמה עם מצרים. על זה לא מקבלים צלש על איזה תוכנית עבודה. ואז אני אומר גם, אם אין לנו אסכולה כזאת, אולי באמת צריך לשלוח חלק גדול מהאלופים שלנו, להשתלם בחול. תראה, אנחנו להשתלם אפילו בארצות הברית, ברוסיה אפילו, אני אגיד לך. תראה, אנחנו איבדנו את היכולת היום להכין צבא למלחמה,
אנשים שהיום מפקדים על הצבא, אלופים, רמטכ"לים, תתי אלופים, אין להם שום בסיס להבנה איך מכינים צבא למלחמה, איך נלחמים. הם לא קוראים בכלל את המפה של כל השינויים האדירים שקרו באזור. הם נשארו בעבר, לי הם אומרים, אתה מלחמת יום כיפור, מה אתה מדבר איתנו? הם נשארו בעבר עמוק. הם עדיין בתפיסת הביטחון של בן גוריון שהייתה מצוינת עד לאיתה, כלומר, להעביר את המלחמה לשטח אויב ולתת מכה ניצחת תוך שבועיים ולשמור על העורף, אבל מאז עברו המון מים בירדן. המלחמה כבר לא אותה מלחמה. אנחנו היום במלחמת העורף. כל יום אלפי טילים, רקטות וכטב"מים על מרכזי אוכלוסייה, מים, חשמל, מחנות צה"ל, תשתיות, הרס המדינה. הם לא שם. זאת אומרת, גדל דור של אנשים שלא מבין את כל ההתפתחות הנוראה והיומה הזו בעולם, לא בנו את הצבא לשם, לא מכירים איך ניגשים לזה. אחרי שזה כבר קורה, גם הם ממשיכים באותה שיטה, נמצאים בעבר הרחוק, אין תכנון, אין דיון, אין ראייה אסטרטגית לעתיד, לא בדרג המדיני ולא בדרג הצבאי, פשיטת רגל מלאה, ואני אגיד לך כמה אתה צודק, למה זה קורה לנו? א', בורות מוחלטת, לדעתי בידע מקצועי, צבאי. בשביל לדעת את הדברים צריך לקרוא ספרים, צריך להיות בקורסים לא של חודש, חודשיים ולא אפילו של שנה, שלא מלמדים אותם שום דבר. צריך להיות גם כן בארצות, במקומות שכן עושים את זה נכון, וצריך לתרגל ולתכנן ולחשוב. אבל למה שזה יקרה לנו אם משנת מלחמת יום כיפור? ועד עצם היום הזה, היו 14 רמטכ"לים, מתוכם 11 כומתות אדומות. והכומתות האדומות הן בדיוק מה שאתה אמרת. אצלם בראש זה הרבה מטוסים, יחידות מובחרות של מבצעים, מודיעין מצוין, ולא צריך צבא יבשה, ואם כן רק להיעזר בסדירים, שהם יעשו את העבודה, צבא יבשה הסדיר, ולא את המילואים, ושחקו את המילואים עדק, כי הם רואים בריאה של מבצעים. לא בעניין של מלחמות גדולות. מבחינתם, המלחמות הגדולות הסתיימו. לא, אין בכלל, אני אגיד לך שאני לא רוצה לגלות סודות, אני מדבר עם הרבה אנשים, כן? לא רוצה לעזור לאויבים שלנו. אבל נגיד ככה, באופן כללי. הרושם שלי שאנשים פשוט לא יודעים מה זה מלחמה. זאת אומרת, כשאתה מתחיל לשאול שאלות, הם עונים לך בצורה של, כאילו שיש איזה פשיטה של איזה חוליה פה, חוליה שם. ממש כך. זאת אומרת, אין אפילו מחשבה שיכולה להיות גם מלחמה. זאת לא פשיטה של חוליה פה, חוליה שם. ואז אתה שואל שאלות בסיסיות, עוד פעם, אני לא רוצה להגיד שאני אסטרטג צבאי הכי גדול. אבל הדברים האלה זה א' ב', אז אתה צודק ב-100%, זה בדיוק. אני קראתי את הספר הזה שרוסים, כל קצין רוסי קורא בשנה השנייה שהוא לומד, קראתי אותו. אז יש א' ב' של מלחמות. עכשיו, רושם שלי הוא שבצהל אין מושג, הם לא שמעו על דברים האלה. הם לא שמעו, תראה, אתן לך דוגמה. זה מפחיד. הם גם לא רוצים לשמוע, הם יודעים את הכל ויותר טוב מכולם. זכיחות, יהירות. זה הסיפור. האוקראינים עכשיו, לפני המלחמה, ותוך כדי המלחמה, ממליצים לצה"ל לבוא וללמוד איך הם התגברו על נושא הכטב"מים הרוסיים, ואיך הם פועלים נגדם. יש להם מידע אדיר, וזה לא עניין לצה"ל. איך אומרים להם? אנחנו יודעים לא פחות טוב מכם, עזבו אותנו, אנחנו לא צריכים. אתה יודע שהיום הרמטכ"לים, ב-20 שנה האחרונות, לובשי הכומתות האדומות. בעצם, החצר האחורית במרכאות, שזה מה שצריך לעשות, זה להכין צבא למלחמה. זה החצר האחורית. זה הימ"חים, זה האימונים. וגם התוכניות. זה התוכניות. זה האמצעי הלחימה, זה התרגילים. הם צנחנים, סכין בין השיניים, מבצעים, כל מה שקורה בהכנת הצבא למלחמה, התוכניות, שלא לא קיימות דרך אגב, ויסומם לא בראש שלהם, הם לא שם. זאת אומרת, לא מתעסקים בזה.
שיתעסק בזה סגן הרמטכ"ל. הסגן הרמטכ"ל בא לשנתיים מקסימום להיות רמטכ"ל, לא מתעסק גם הוא במה שנקרא ראייה כוללת וניהול המלחמה וההכנה למלחמה, והוא מתעסק באסטרטגיה, רוצה להיות רמטכ"ל. ואז אתה רואה שאין מי שבכלל מנהל את המערכת הזאת. הכל נופל בין הכיסאות, בין אגפי המטה הכללי, בין אלופים. כל אחד ממציא את הגלגל מחדש, ואף אחד לא רוצה לשמוע לשני, אף אחד שהם צריכים לעבוד בסנכרון. מישהו צריך לסנכרן אותם, לטים ביניהם. שום דבר. מיליארדי שקלים נשפחים לריק. שכל רמטכ"ל ממציא את הגלגל שלו, ובא אחריו ממציא גלגל אחר. וזה הולך כמו רכבת הרים לשום תכנית. אין ראייה כוללת. אין תוכנית רב שנתית שמדברת על הכנה למלחמה, לא הדברים האלה של תאווה טכנולוגית וכל מה שקשור בזה. ואם נמשיך להיות בקאוס הזה, לא נהיה פה, חבר'ה. לא נהיה פה. עכשיו, שואלים אותי, אז איך זה יכול להיות שהרצי הלוי מביא את אותם אלה שהיו אחראים על הפשעים הנוראים האלה של חוסר הכנה של צהל המלחמה, חוסר תוכניות ומכה נוראית של אלפי הרוגים, מאות חטופים, מעל 100,000 עקורים, פגיעה אנושה בחברה, פגיעה אנושה בכלכלה, פגיעה אנושה בדרום ובצפון, והוא לוקח את אותם אנשים שהיו איתו במעל והופך אותם למטכ"ל הבא של מדינת ישראל. בינדר, ראש אמ"ן, הבינדר הזה היה רח"ט מבצעים של צה"ל, הוא האיש היה אחראי. שמול עזה, עוטף עזה, יהיו תוכניות הגנה. מול עזה תהיה תוכנית התקפה. כולל הוא היה אחראי על זה על כל הגזרות האחרות, וגם שם אין שום תוכניות הגנה, לא בצפון ולא בירדן ולא מול מצרים, כמו שאמר. כלום מכלום. הוא היה אחראי לבדוק שהצבא מתכנן הגנה והתקפה. לא עשה את זה. הוא היה אחראי לקבל את כל האינפורמציה של המודיעין ושל התצפיתניות על מנת להבין שהולכת להיות כאן התקפה ש... על העוטף עזה, והוא לא התייחס לזה. הוא לא ספר את זה. הוא האיש שבליבת התאום הנוראה שהצבא הזה קרא לעם ישראל. והוא האיש עכשיו, החבר הרצי הלוי, מכיר מסרט מטכ"ל, מקדם אותו לראש אמ"ן. עכשיו רק שתסתכל על העניין הזה, תבין לאיזה כאוס נכנסנו. לוקחים את האנשים שעשו את הזוועה, את אותם אנשים שלא עשו דבר תוך כדי המלחמה, וממנים אותם למטכ"ל הבא. אז תבין שעם האנשים האלה, זאת התרסקות בטוחה. נורא והיום, ולא לוקחים אנשים אחרים. שואלי, את מי תיקח? ואני בא ואומר שאם אני היום הייתי רמטכ"ל, ומה שאני אמציא לרמטכ"ל, לקחת אלופים בדימוס, תתי אלופים בדימוס שלא היו בתוך הטרגדיה הזאת בעשר שנים האחרונות, שעדיין יודעים קצת מה זה צבא, ואיך מכינים צבא למלחמה, ואיך עושים תוכנית הגנה והתקפה, להציב אותם כאלופי פיקוד, להציב אותם כמפקדי אוגדות, שילמדו את הדור הזה שכבר לא יודע על מה הוא לא יודע, של אלופים ותתי אלופים, איך מכינים צבא למלחמה, איך פועלים במלחמה, ואחרי שיעבירו את הניסיון שלהם, אז יוחלפו על ידי אותם אלה שהיום בקבע. היום לתת לאנשים האלה, להוביל תהליכים, זה, חבר'ה, עליכם אני אומר, אם עדיין לא הבנתם מה שאמרתי, זה דבר נורא והיום. כן, זה אני מסכים איתך, ואני גם, אני... זה שאין אפילו היום עבודת מטה להכין תוכניות, אין! זה פשוט... תשמע, אתה מאמין לי... אני יודע, אני רואה את זה גם. ידידי היקר שבממשלות ישראל, במשך שנים, לא נעשה שום דיון אסטרטגי ביטחוני, שמסתכל מהו האיום שצומח סביב מדינת ישראל לחמש ועשר שנים הבאו. על בסיס האיום הזה, לקרוא לרמטכ"ל ולהגיד לו, עכשיו תכין תוכנית שבעצם יכולה להתמודד עם האיום הזה, תציג את גודל הצבא, את הטכנולוגיה שלו, תציג את כוח האדם, ותציג לנו תוכנית רב שנתית, איך אתה הולך להתמודד עם האיום שהולך לקראתנו, כאשר המל"ל, המוצא לביטחון לאומי, הוקמה בשביל זה, על מנת שדיונים כאלה יהיו ולהביא את החומרים. ואז הרמטכ"ל לוקח את האיום הזה ובונה צבא, מציג, או יותר נכון תוכנית לבניית צבא, מציג, מאשרים לו ומתחילים לעבוד. כל זה לא קורה. המל"ל שהוקם בשביל זה, נהפך למזכירה של ראש ממשלה. לא עוסק בזה בכלל, ויותר בזה, ישבתי מול אנשי המל"ל,
והם אומרים לי, אנחנו מנסים להביא תוכניות עבודה, לאיום עתידי, וזה לא מעניין את אף אחד. כל אחד מסתכל מה קורה עכשיו. ואין שום דיון שבשנים האחרונות אצל ראש הממשלה, לא רק אצל זה, גם קודמיו, על מהי אסטרטגיה, מהו הצבא ומה גודלו, על מנת להיות מוכן למלחמה. אין דיונים כאלה. ולכן כשהאויב בונה ב-20 שנה את חגורת הנפץ הזאת, של 250 אלף טילים ורקטות, שהכל מסביב מתאבא באיום קיומי, 5 זירות לחימה יבשתית, אין דיון אחד בממשלה להבין את מה שקורה, ולקרוא לרמטכ"ל ולהגיד לו, בוא, איך מכינים את עצמנו? לא רק זה שזה לא עושים דיון, מחליטים לקצץ את הצבא. זאת אומרת, ראית איזה פערים ואיזה תאומות יש היום במדינת ישראל. האיום צומח לנגד עיניהם, זה לא שצר לחשוב עליו שזה יקרה, אלא הוא קורה. אז הם במקום לשבת ולהגיד מה עושים, מקצצים, כי הם אומרים הם מורתעים, לא יקרה שום דבר. חבר'ה, מדינה כזאת לא יכולה לשרוד, עם מנהיגות כזאת. זה פשוט עולה על כל דעת. אלוף בריק, אני רוצה לחשוב על איזשהו תסריט חיובית. איך אתה רואה את הניצחון שלנו? אני מדבר ניצחון חיזבאללה, חמאס, לא יודע, אם אפשר לנצח את איראן כרגע, אבל איכשהו להרתיע את איראן, לא לתת להם להשתלט על המזרח התיכון. האם אנחנו בכלל יכולים לעשות את זה? מנקודת הכאוס הזה, וכל שהזמן עובר, יהיה יותר קשה. לכם אני אומר שהיינו צריכים לעשות את זה כבר מזמן, היינו צריכים לעשות את זה תוך כדי המלחמה, ועד הרגע הזה לא עשינו, ודיברנו על זה כל השיחה הזאת. מה עכשיו צריך לעשות? קודם כל, עם האנשים האלה, עם הרמטכ"ל ושר הביטחון הזה, אי אפשר לעשות. הם בקונספציה נוראית, הם נשארו בעבר, ראית מה שדיברנו על זה, איתם אי אפשר לעשות. אבל מה כן צריך לעשות? אבל נגיד אתה מחליף אותם. אני מחליף אותם, מה כן צריך לעשות? כן. יושבים, כמו שאמרתי קודם, מנתחים את האיום שהוא קורא לנו עכשיו, האיום העתידי, כי האיום הולך וגודל בקצב אימתני, זה לא מה שרק עכשיו. היום הרוסים, הסינים והאיראנים יד אחד. הם רוצים לגרש את האמריקאים מהאזור, והם בונים כאן יכולות צבאיות עצומות במשאבי עתק של מדינת ישראל, אין יכולת להתמודד איתם. זה האיום שהולך ומתפתח. אז לעשות ישיבה, להבין לאן זה הולך, ואז להגיד, האם אנחנו לבד יכולים לפתור את הבעיה, או גם צריך לעשות ברית הגנה עם ארצות הברית, נדבר על זה עוד מעט. אבל יש לנו קודם כל לבד לעשות המון, ולא לסמוך רק על אלה שבחוץ. אותו אדם שהיום היה ראש הממשלה ושר הביטחון ורמטכ"ל, יושבים עם הממשלה ומתכננים ורואים את האיום ואומרים איזה גודל צבא, כוח אדם, טכנולוגיה, תוכניות עבודה, ויוצאים לדרך. והם מתחילים עכשיו להקים צבא היבשה. עוד 4 אוגדות לפחות. עכשיו להקים את חיל הטילים, קרקע שהיעילות שלו אל מול משגרי אויב במאות מונים יותר מאשר מטוסים, זה משגר נייד שיורה טיל בדיוק כמו שהמטוס, רק הוא לא צריך את שדות התעופה פגיעים, הוא לא צריך אלפי אנשים שיהיו סביבו, ואת זה אפשר לעשות בעלות של טייסת אחד. הולכים לפרויקט לאומי עם ארצות הברית על לייזר עוצמתי, שקרן אחד מפעילה בכמה מאות דולרים, טיל בליסטי בו בזמן שהחץ עולה 3 מיליון דולר אחד, ויש לנו מעט מאוד מלאי, אחרי יומיים כבר לא יהיה. מכינים את העוף למלחמה, מחזירים את הלוגיסטיקה לצבא על מנת שאפשר לעבור קווים והם יהיו בעקבותיה, משנים את המודל הצעיר של הקבע כי זה מבריח את כל הטובים היום לצהל, ומשנים את תרבות הארגונית מקצה לקצה. כל זה תוכנית עבודה רב שנתית עם בקרה ומעקב של, לא ועדת חוץ וביטחון, זה פוליטיקאים שאין להם שום יכולת ורצון להתעסק בבקרה לצבא, כי זה פרה קדושה ולא אומרים דברים רעים על הצבא, אלא להקים צוות של ביקורת מטעם ראש הממשלה ומטעם משרד הביטחון, שנכנס פנימה מתי ואיך שהוא רוצה, ומציג כל מיני את מה שהוא רואה תוך כדי התנועה של התוכנית, ויש דיונים פעם חודש, פעם חודשיים, בממשלה, במשרד הביטחון, לעקוב אחרי התהליך שמתפתח. אם כל זה היינו עושים עכשיו, היה אפשר להקים צבא שמסוגל לשמור על המדינה ולהתקיף. ויחד עם זה הייתי אומר עוד דבר. והיו צריך ללכת לברית הגנה עם ארצות הברית, משום שמדינת ישראל לאורך שנים
לא יכולה להתמודד עם המשאבים הענקיים שהם מרכזים סביבנו. אין לנו את היכולת הכלכלית לזה. אנחנו מדינה קטנה מול עשרות מדינות ערביות. רק משאבים של מעצמה, שמאפשר לנו להגדיל את הצבא ולעמוד איתן, וברית הגנה שגם המעצמה הזאת, אני מדבר על ארצות הברית, תהיה איתנו במלחמה, לא רק בעזרה באמצעים, אלא בהשתתפות בעניין. ואז להציב מול האתגר שמנסים להציב לנו, הרוסים, הסינים והאיראנים. מה שנקרא רצון שהאמריקאים יעופו מהאזור, את האתגר שיעמוד מולם, ארצות הברית, האמירויות, סעודיה, ישראל, ועוד מדינות נוספות, וזה יהיה מה שנקרא עוצמה מול עוצמה. זאת ההרתעה האמיתית. לאלה יש יכולת להשמיד את אלה, לאלה יש יכולת להשמיד את אלה, אבל אני אספר לך שמה שמנע את ההשמדה של העולם, של ברית המועצות וארצות הברית, ששני מעצמות גרעיניות, זה האיום ההדדי, שאם אחד תפתח, השני יארס. ולכן זה הצליח להישמר לאורך שנים, מאז הפצצות של נגסקי וירושימה. אני אתן לך רק את מה שקרה לקנדי. אם אתה זוכר שהרוסים רצו להביא טילים לקובה, וזה כמעט הגיע למלחמה עולמית שתה משמידת העולם, ואז רק הם הבינו שזה לא שווה. לא שווה למות עם פלישתים. לכן היום אנחנו לא יכולים להדביר את כל היכולות שיש להם. אנחנו יכולים ליצור מאזן אימה דומה, קונבנציונלי, גרעיני, מה שנקרא ברית הגנה עם אמריקאים מול ברית ההגנה שהרוסים עשו עם הסינים ועם האיראנים. אתה חושב שאמריקאים ירצו להיכנס לברית כזאת? אין להם ברירה. אבל אנחנו עושים הכל, זה לא יקרה. אנחנו רבים איתם. תראה לאיזה רמה של יחסים הגענו. הם מקיים אותנו, את הדרג המדיני, את הדרג הצבאי, הם לא יכולים לסבול אותנו. הם רואים איזה חוסר הבנה יש במדינת ישראל למה שקורה סביב. הם אומרים, תירגעו חבר'ה, אתם לא מבינים מה הולך לקרות לכם? תראה מה שטראמפ אמר. והוא צודק, אני אומר לך, שהוא צודק. אם ככה נתנהג, אז לא נהיה פה. וביידן הוא יותר שקט ונחמד, ואומר את זה בדרכים יותר מנומסות. אבל הם רואים לאן אנחנו מובילים את עצמנו. הם גם צריכים אותנו. משום שהמזרח התיכון היום נתפס על ידי הרעים. רוסיה, סין ואיראן. הם מחזיקים כאן הרבה מאוד מחנות. והם מבינים שאם יש מלחמה אזורית, זה גם הם בתוכה. הם נפגעים במחנות שלהם, בספינות שלהם. הם לא רוצים להיות שם כרגע. ולכן הם מבינים, האמריקאים, שצריך לעשות את הברית הגנה הזאת, אנחנו נהיה חוד החנית שלה. אבל זה לטובת ההימצאות שלהם במזרח התיכון, שזה מקור כלכלי מאוד מאוד חשוב גם לאמריקאים וגם לסינים וגם לאיראנים וגם לרוסים. אלא מה? במקום שאנחנו נלך בכל הכוח לברית הגנה הזאת וניישר קווים ונקשיב קצת למה שהם אומרים, אז ביבי מכריז, אתם לא מעניינים, ומנסה ליצור שם מטריזים בכל מיני מפגשים שהוא עושה בסנאט, ונועם נאומים, במקום לקרב לבבות, הוא מרחיק לבבות. ועד נוצר מצב שאין היום דרייב למנהיגים של ארצות הברית ללכת קדימה עם התהליכים האלה. הם מנסים להסביר ואנחנו לא מקשיבים. אבל בלעדיהם לא נוכל לחיות פה. ומי שאומר לא צריך אותה, נעשה את זה בעצמנו, זה אותם הזויים שאין להם מושג מה שקורה פה. אותם משיחיים, אני אומר לך, לא צריך אותם, הם מפריעים לנו, נסתדר לבד. הם לא מבינים על כלום מה שקורה פה. כל כך הרבה אנשים שלא מבינים לאן אנחנו הולכים ולא רואים את התמונה הכוללת. באותם סוגיות שאמרתי לך קודם, שלישייה, כאלה שלא יודעים שום דבר, כאלה שיודעים רק תמונה מאוד צרה, ועל זה הם מפססים את כל תפיסת עולמם, וכאלה שיודעים כמעט הכל, אבל העובדות לא מעניינות אותם. עזק, איך יוצאים מהמצב הנוכחי? תראה, בעזה אנחנו שוקים במדמנה מיום ליום יותר עמוק. בואו נגיד לציבור, בואו תסתכלו על האמת בעיניים. אם היינו צבא עם עוד ארבע אוגדות ולא היינו מקצים אותו, היינו נכנסים, כובשים, נשארים שם כמה שצריך, בלי לצאת, ואז גם יכולים לטפל במאות קילומטרים של המנהרות, עם אמצעים שהיינו צריכים להיות הרבה יותר טובים, גם את זה לא עשינו, בגלל שאמרנו לא תהיה מלחמה בעזה. אבל זה הדרך היחידה, לחרב להם את עיר המנהרות, שזה הבסיס התשתיתי העיקרי שלהם. לא מה שאתה עושה למעלה,
למעלה זה נראה, וואלה, הרסנו להם את כל עזה, את כל רצועת עזה. אבל זה לא הורס אותם, כי הם נמצאים במאות קילומטר מנהרות, ולהם אתה לא מגיע, כי אתה לא נמצא שם. למה אתה לא נמצא שם? כי חסרות לך שש אוגדות, וכשאתה נלחם וכובש, אתה לא יכול להישאר, כי מישהו צריך להחליף את מי שנלחם כבר כמה חודשים, אז אתה חייב להוציא אותו. ואז אתה משאיר את השטח שוב בידיהם. אז מה עושה צהל? המעריות, ואני לא יכול להשאיר לאור זמן את האנשים שיהיו שם בצורה קבועה. נעבור לפשיטות. אבל הפשיטות לא מועילות. תראו, אתם עשינו כבר 4 פשיטות על חאן יונס. ומי שחושב שאומרים פשיטה על חאן יונס זה על כל חאן יונס, הוא טועה בגדול. לוקחים רובע בחאן יונס. נכנסים. ואז מספרים לציבור שקרבות קשים, מאות הרוגים, עשרות קילומטרים שנרות פוצצו, בלוף ענק. הצבא משקר ענת שיקבל לגיטימציה מכם, האדיוטות, להמשיך ולתת לכם הרגשה שהוא מנצח. אז אגיד לכם את האמת. צהל היום לא חירב מאות קילומטרים של מנהרות, כי אין לו את היכולות, כולו נמצא שם באופן קבוע, ומה שהוא עושה הוא זורק פצצה לתוך פיר שהוא מוצא, ועוד איזה חומר 100 מטר שנחז מתנפר, מתפוצץ 100 מטר מתוך מנהרה של מאות וקילומטרים, והוא מספר שהוא רס מנהרה. צהל לא הורג את החמאס כפי שהוא מספר, לא מאות וגם לעתים לא עשרות, כי החמאס לא נלחם איתו פנים אל פנים, הם גרילה. הם יוצאים מהמנהרות, יורים טיל ופוגעים, הם שמים מטענים שעליהם אנחנו מתפוצצים בתוך הבתים, אבל הם לא לוחמים איתך פנים אל פנים. כשהרצי הלוי יצא וסיפר לציבור שהרגנו 1,000 לוחמים חמאס ברפיח, זה בלוף ענק. הלוחמים שאיתם אני מדבר והמפקדים אומרים, נפגשנו עם מעטים, אולי נהרגו עשרות. אבל זאת השיטה, לתת לציבור שעוד טיפה אנחנו נצחים. אז המצב הוא היום, בשביל שנבין. בתוך המנהרות הם שולטים באופן מוחלט. רבים מאלה שנהרגו אצלם כבר מילאו את השורות צעירים בני 17-18. זאת אומרת, הם בגודל הקודם שלהם. אותם אלפים שנמצאים למעלה, בתוך עזה, ג'באליה, חאן יונס, ואנחנו עושים שם פשיטה, ואומרים לאזרחים, התמימים במרכאות, לזוז הצידה, מי שזז איתם זה אנשי החמאס, הם יחד איתם. אתה לא יודע להגיד מי זה חמאס ומי זה, ואז אתה לא הורג אותם. זאת אומרת, המצב היום שהם שולטים ביד רמה בכל המרחב למעלה, גם זה נראה ארוס ונורא, הם שולטים למטה, הם בעצם שולטים גם על המעברים מסיני לתוך רצועת עזה, כלומר, מה שביבי אומר, אנחנו חייבים להישאר בציר פילדלפי למנוע הברחות, זה בלוף. מאות מנהרות עוברות מתחת לציר שאנחנו יושבים בטווח של בפריצה של 14 קילומטר מכרם שלום ועד הים. בשביל לעצור את המנהרות האלה זה צריך להיות קיר חפירה של 14 קילומטר, עומק של 50 מטר, קיר בטון שעוצר ולשמור עליו. המצרים לא מוכנים, כי הדרך היחידה לעשות את זה בצד שלהם. אצלנו הם אומרים, תנסו לעשות את זה, אנחנו נגדכם, לא רוצים את המלחמה. זאת אומרת, ביבי אומר לי לפני 7 חודשים, בשיחה איתו בריק, אין לנו לזה פתרון. אין פתרון להברחות. נקודה. אז אותו ביבי משתמש באין פתרון הזה כנכס אסטרטגי, שאם לא נשאר בו, אזי נאבד את עולמנו. האיום הקיומי יצמח משם, כשהוא לא שם לב שהאיום הקיומי צומח מחיזבאללה, שזה פי מאה יותר מסוכן, מגבול הירדן, פי מאה יותר מסוכן, מגבול המצרים שעדיין עוד לא חם. והוא מתעסק איתי על הציר הזה שמכאן אנחנו נצמח ונצליח, כאשר כתוצאה מזה שהוא מחליט שנשארים על הציר אפקטיבי הזה, שהוא בעצמו מודה שאין לזה שום פתרון, הוא מחליט גם להמשיך את הלחימה. עוד לא נדבר על זה על החטופים, שהוא בעצם גוזר את דינם, אבל עזוב את זה. עצם זה שהוא מודיע לכל העולם, והוא סולל כביש, על ציר פקטיבי שכולם מבינים, כולל הוא מודה בפניי שאין שום יכולת לחסום שום דבר, עצם זה שהוא מחליט להישאר שם בגלל אינטרס פוליטי, שהוא רוצה לשרוד כי אחרת מאיימים עליו שיפרקו לו את הממשלה, עצם זה הוא החליט על המשך הלחימה מול החיזבאללה, מול והתעצמות בתוך יהודה ושומרון, מול החמאס, אבל זה יכול להתפוצץ למלחמה אזורית. זאת אומרת, אין לו פתרונות להמשך הלחימה. אין לו צבא שיכול להמשיך את הלחימה.
אנחנו, ובנוסף לזה, המשך הלחימה מקריס את המדינה, בכלכלה, בחברה, ביחסים הבינלאומיים, כל זה כבר הסברתי, ובצבא עצמו. זאת אומרת, אתה, ראש הממשלה, לוקח אחריות על המשך לחימה, ששואלים אותך איך אתה מנסה לפתור את הבעיה של הצפון, שהוא נהרס בצורה נוראה ואיומה, שמאה אלף עקורים, אז הוא אומר, נגמור למוטט החמאס, נגיע גם לפה, נראה להם את נחת זרוענו. קלישאות, קשקושים, הוא לא מאמין במה שהוא אומר. ראית פעם אדם שמוכן לקחת את כל המדינה שלו לאבדון, על דברים שהוא בעצמו לא מאמין בהם, אבל רוצה לשרוד עוד כמה חודשים כראש הממשלה. והקבלנים שלו זה הרצי הלוי וגלנט. הם יכולים להגיד כמה שהם רוצים. אנחנו בעד לשחרר את החטופים, אבל הם לא עושים שום דבר בשביל זה. הם משתפים פעולה עם המשך הלחימה שתביא עלינו צרה צורה. לא מקימים צבא, לא משפרים אותו, לא בונים תוכניות, דיברנו על זה. לא עושים כלום. חבורה של אנשים שהביאו אותנו לפי פחד, לברי פי פחד, ועכשיו הם רוצים לסגור את הפלום בסופית ולשים את המסמר האחרון בארגז. נקודה. האלוף יצחק בריק, תודה רבה לך. גם לך.